ועל שלב פרטי ואו צירופי מקרים. צירופי מקרים, כן. אוקיי, מה זה אומר השגחה פרטית? מה אתה רוצה לדעת? בנושא של ההשגחה הפרטית, בהקשר של טוב ורע, שזה יותר המעשים שלך, כן? בוא נניח לדוגמה, זה כאילו אם אני... שאני קונה ספר תהילים. לא אני, אני לא קונה. מישהו קנה ספר תהילים ושם את זה בבית, ונשרף כל הבית חוץ מהספר תהילים. עכשיו, לא תגיד שיש חלקים בבית שלא נשרפו. בוא נניח שאני לוקח עכשיו 100 ספרים, שם בתוכם ספר תהילים, וזורק את כל הספרים לאש. ללהבות של אש. יש סיפורים שמספרים... רגע, תקשיב! באסון הכרמל, מספרים שהבתים שנשרפו... באסון של שוק הכרמל. עכשיו תקשיב רגע אחד. כן. בוא נניח שאני עכשיו לוקח 100 ספרים, אחד מהם לספר תהילים, אותו ספרים הודפסו באותו בן דפוס, באותו כריכה, באותו נייר, באותו חומר, שלא תגיד שזה אולי החומר של הנייר, לא, לא, באותו חומר, באותו נייר, באותו זה, אותו דבר. ואני זורק את הספרים האלה לתוך האש. והאש מכלה את כל הספרים, בוערת עד לב השמיים, מכלה את כל הספרים, ובסוף אחרי שהאש נכבט, נשאר רק דבר, ואז יש סופה חזקה, אחרי שיש נכבטת סופה חזקה, שמעיפה את כל הגחלים וכל הרוחות, וזה, ורק דבר אחד נשאר על הקרקע במקומו. ספר התהילים. ובוא ניתן עוד יותר קיצון, בוא נניח שספר התהילים בתוכו היה דף שהוא לא שייך לספר התהילים. וכשפותחים את ספר תהילים, רואים שהדף הזה ספציפי שרוף באש, עם חרוך. ואת אומר, איך יכול להיות? ושאר הדפים לא שרופים? את אומר, הנה, אלה לא שרופים, והדף הזה שרוף. איך יכול להיות? אפילו נגיד שיש שלושה דפים, את רואה שהדפים האלה ממש נשרפו, כאילו אין לנו להם זכר. ושלא תגיד שמישהו החליף את ספר התהילים, הייתה מצלמה ששידרה לנו אונליין מה קרה, ואפילו ראינו את האש מתקרבת, לספר תהילים, ועוקפת אותו. כאילו כמו חומה. איפה חומה? אבל אין פה כלום. ספר תהילים, למה לא שורבת? עכשיו בוא נניח שאתה במו עיניך עכשיו לוקח אש, אש, לוקח אש מדליק, לוקח ספר תהילים ועוד ספר, מכניס אותם לאש. בתורה האש שורפת את זה, את התהילים לא שורפת. בוא נניח. בסדר? ובוא נניח שחזרנו על הניסוי הזה, מיליון פעמים ותמיד יצא אותו דבר. לא תגיד לי צירופי מקרים. נגיד תמיד שמכניסים ספר תהילים לאש, נכבה אש. יותר מזה, בוא נניח שירותי הכבאות, מעכשיו יש להם טריק חדש. כל פעם שיש שריפה, הם לוקחים ספר תהילים, נכנסים לבית, ולא סתם ספר תהילים, ספר תהילים שברך אותו הרב המקובל, ברך אותו. איך שהם רק מתקרבים לבית עם הספר תהילים במרחק של 10 מטרים, האש נכבית. נניח, ונניח שזה תמיד עובד. מה זה אומר? אז מה זה אומר? זה אומר שיש השגחה פרטית על ידי קדושה. מה זה אומר השגחה פרטית? אבל יודע מה? בוא נסכים איתך. זה אומר... יש השגחה פרטית על דברי קדושה. אז... יותר, יותר. נניח. לא, קודם כל זה, בוא לא נרמה אותך. למה? מה זה אומר השגחה פרטית? מה זה אומר השגחה פרטית? לא, יש שתי כאילו סוגים של השגחה פרטית. יש הנושא של הטוב והרם, יש את הנושא של הקדושה, יש יותר השגחה. תראה, בוא נפשט לך את זה, תסתכל, תראה. אם זה תמיד היה עובד, אז היו מתייחסים לזה כמו חוק פיזיקלי. זאת אומרת, כמו שיודעים שמים מכבים אש, ותמיד מים מכבים אש. לפעמים מים מכבים אש, או תמיד מים מכבים אש? תמיד. תמיד, תלוי בכמות. אבל אם יש מספיק כמות מים, מים מכבים אש. עכשיו, אם היו יודעים שספר התהילים מכבה אש, קודם כל אני מניח שהמדענים כבר היו מוצאים לזה הסבר. היו מוצאים לזה הסבר. אבל נניח שלא היו מוצאים הסבר, היו אומרים, אוקיי, יש בטבע המון תופעות לא, שעדיין לא ידוע לנו מה פשרם. ו...
והיו מתחילים להשתמש בזה מבחינתם כמו חוק פיזיקלי, כמו שיש חוק זה, חוק זה, יש חוק שאומר שספר תהילים לא נשרף, או ספר תהילים מכבה שריפות. נגיד, לדוגמה, היו בונים כספת שמסביבו יש ספרי תהילים, כדי שלא יישרף הכספת. לא יודע, משהו כזה. עכשיו, אבל, קודם כל ברמה הפרקטית, יש פה המון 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 היבטים של העניין. דבר ראשון ברמה הפרקטית, צירופי מקרים או השגחה פרטית, יש פה המון כשלים מחשבתיים בעניין הזה. דבר ראשון, זה לא תמיד קורה. מה זאת אומרת זה לא תמיד קורה? היה מישהו שהוא רצה לרמות אנשים. מה הוא עשה? הוא לקח 100,000 עיתונים, פליירים כאלה, הדפיס, ב-50,000 מהם כתב, אני ממליץ לכם למכור דולרים. ב-50,000 אחרים הוא כתב, אני ממליץ לכם לקנות דולרים. הוא חילק 50,000 פה, 50,000 פה. אחר כך מה קרה? שער הדולר עלה. מאיפה הוא ניבא נכון? שאמר לקנות. הלך ל-50,000 שאמר לקנות, והיה למטה כתוב לייעוץ בהשקעות, התקשרו. אחר כך הלך אליהם, עכשיו הוא עשה 25,000, עכשיו אמר להם, התחזית החודשית שלי ל-50% אמר לקנות, ל-50% אמר למכור. מה התברר? ש-50% רבים הוא צדק. אחר כך עשה את זה עוד פעם, 50%, 50%, 50%. אחר כך... השקעה בטוחה. מה? השקעה בטוחה. אחר כך, אחרי 5 פעמים, היו אנשים שהוא אומר, תראה, אני 5 פעמים רצוף, רצוף, 5 פעמים קיבלתי מהבן אדם הזה תחזית חודשית, והנבואה שלו התגשמה אחד לאחד. מה, זה צירופי מקרים? מה הוא לא ידע? הוא לא ידע את כל המקרים שזה לא הצליח. אתה יודע מה באתי לומר בזה? נראית, על כל מקרה שתגיד שהצליח, יש מקרה שלא הצליח. אני מכיר בית באסון הכרמל, שמה שמספרים שכל הבית נשרף חוץ מהאייפון. אני מכיר בית אחד באסון הכרמל, שאומרים שכל הבית נשרף חוץ מהתמונה של של שחקן כדורגל. מה זה אומר? לא אומר, זה בעצם, תגיד, קודם כל מבחינה כמותית. אמרו לך, הנה, לא נשרף. תבין? עכשיו, אם אומרים השגחה פרטית, עכשיו אני אשאל שאלה. אם אני אקח ספר תהילים ואשרוף אותו, אז מה יגיד? אז אני אגיד, רגע, אם יש השגחה פרטית, אז למה הצלחתי לשרוף אותו? אז יגידו, לא, זה יש השגחה פרטית, אבל פה זה לא מעיד על כך שאין השגחה פרטית. ימצאו הסבר, נכון? ימצאו איזה הסבר. אז אם בעצם אומרים ששריפת הספר תהילים לא מעידה על חוסר השגחה פרטית, זאת אומרת שגם אי שריפת הספר תהילים לא מעידה על השגחה פרטית, כי אם אתה אומר זה תנאי, אם הספר נשרף, אין השגחה פרטית. אם הוא לא נשרף, יש השגחה פרטית. אם היו אומרים את זה, נגיד שהיו אומרים את זה, אז היית אומר שלפעמים הוא נשרף, לפעמים הוא לא נשרף, כמו כל דבר אחר. אבל לא אומרים את זה, אומרים לו, תראה, אם הוא לא, אם הוא יישרף, נגיד שזה ניסיון. ואם הוא לא יישרף, נגיד שזה שגחה פרטית. אז זה סתם קוקו. אתה מבין את הכוונה? כאילו, בן אדם מרמה את עצמו. כאילו, הוא אומר, הוא אומר, בכל מקרה אני רוצה להגיד שזה שגחה פרטית. עכשיו, אם זה לא יישרף, אני אגיד, הנה, יש לי הוכחה שיש שגחה פרטית. ואם זה כן יישרף, אני אגיד בשגחה פרטית שזה נשרף כדי משהו. ולכן אין לזה משמעות, זאת אומרת, כי מלכתחילה הוא רצה להגיד שזה שגחה פרטית. זה לא שהוא אומר, בוא נבדוק אם יש השגחה פרטית או אין השגחה פרטית, נראה אם נשרף או לא נשרף. יש בעיה שאומר, תראה, אני רוצה לדעת אם אלוהים באמת שומר על דברי קדושה. בוא נבדוק. איך בודקים? לוקחים, זורקים לאש, רואים נשרף או לא נשרף. אם תעשה את זה, מה תגלה? שזה בדיוק כמו לזרוק חתיכת נייר, אותו דבר. עכשיו, אבל הבן אדם לא באמת בודק האם יש או אין ואומר, בוא נבדוק. מה הוא אומר? הוא אומר, תראה, אני רוצה להגיד שיש. עכשיו רק בוא נמצא הוכחות. אז אם ראינו שלא נשרף, הנה הוכחה. אם ראינו שנשרף, נגיד לא, זה לא אומר כלום, זה סתם, זה משהו. לכן, מלכתחילה הוא לא באמת חיפש את זה, אתה מבין? עכשיו, אבל בוא נניח... רגע, תופעה. כן. תופעה, נגיד אישית. זה לא נכון. רגע, אני רוצה להגיד את התופעה אישית. נו. נגיד, אני... כי בספר עבה, גם מודים, ואני מחפש נושא מסוים, אני פותח את הספר, יוצא לי עמוד שאני צריך. מה עם כמות המקרים? הסיכויים זה... מה עם כמות המקרים שאתה לא צריך לספר? יחסית זה הרבה, זה כאילו זה לא פונקציונלי למספר העמודים. כך נגיד את הספר להיות אלוהים.
נגיד שאתה מחפש נושא מסוים ותפתח אותו, 99% שיפתח לך מה שחיפשת, נכון? אם יש לך שכל. אם אין לך שכל, 99% תקשיב. לפחת הסיכוי צריך להיות 700 עמודים. אחד ל-700. קח את הספר להיות אלוהים. הנושא שאני מחפש. קח את הספר להיות אלוהים. תקשיב עכשיו. אם אתה פותח, נגיד שאתה אומר, אני רוצה לדעת איך מה לעשות באיזה נושא, ואתה פותח אותו. עכשיו, אם אין לך שכל, לא משנה מה תפתח, תגיד זה לא מדובר עליי. אם יש לך שכל, לא משנה מה תפתח, זה מדובר עליך. אתה לא מה זאת אומרת, בדיוק פה כתוב מה אני צריך לעשות. לא, אני מתכוון להגיד שמראש שרצית משהו מסוים. כן, כן, שרצית משהו מסוים. נגיד שאתה אומר, אני רוצה לדעת, אתה אומר, אני רוצה לדעת למה אני חי. לא שאלות כלליות. איזה דוגמה? דוגמה, נגיד, אני רוצה לדעת, אני רוצה לכם לעשות, אם לקנות דירה או לא לקנות דירה. לא זה, אני מדבר, תפתח, הנה, כתוב מה לעשות. הנה, גם פה זה כתוב. אני מחפש דף יהודה לדעת. זה אבל סיפור אחר, אתה יודע איך אפשר לא... אוקיי, בואו ניתן דוגמא. שאלה מ... אני מכיר סוגיה. אתה אמרת שאתה מחפש. לא, אני מכיר סוגיה, אני יודע נושא, בנושא מסוים יש סוגיה, אני לא יודע באיזה עמוד, ואני פותח את זה אצלי. עכשיו, בואו ניקח דוגמה. אם אני לוקח את הדפים של הספר, וחותך אותם פה, איפה שהקריחה, ומערבר אותם, ואני אומר לך, תעצום את העיניים, תוציא דף. גם רוב הסיכו, גם יפול לך אותו כמות פעמים מה שאתה מחפש. הבנת מה שאלתי? הבנת מה אמרתי? כן. אם נגיד עכשיו אני לוקח את הדפים וחותך אותם, אין עכשיו קריחה. תלשתי אותם, ניתקתי, לקחתי עכשיו, הרבבתי אותם כמו חבילת קלפים, הרבבתי אותם. עכשיו אתה לא יודע איפה נמצא שום דבר, אתה לא יודע. אין לך דרך לדעת. אקראי לגמרי, הסדר שלהם המקורי הוא אקראי. כי כרגע הסדר של הדפים הוא לא אקראי. אבל אם הסדר אקראי, לגמרי אקראי, אני אומר למחשב, תסדר את זה בצורה אקראית, סדר אקראי. ואני אומר לך, תבחר נושא, איזה נושא אתה רוצה? נושא שעוסק ב-X. ויכול להיות שזה נמצא בעמוד הראשון, יכול להיות שזה בעמוד האחרון, יכול להיות שזה בעמוד, כל עמוד. ואני אומר לך, תבחר אקראית, בעיניים עצומות, או תבקש שמישהו לבחור עבורך, אתה תראה שזה בסוף יהיה לך אותו דבר, חלק יהיה כרצונך, חלק לא כרצונך, לפי הסתברות הסטטיסטית. תבדוק את הסט הניסוי הזה ככה. הבנת? עכשיו, אז מה זה אומר? זה אומר שאין לזה משמעות. זה אומר שאם אתה תמיד פותח את הספר איפה שאתה רוצה, זה כי פחות או יותר יש לך איפה זה נמצא, כי אולי פתחת את הדף הזה יותר, יש סיבה. תספור, תעשה בדיוק מדויק. אבל בכל מקרה אנחנו... חומי זה, בוא נניח שיש השגחה פרטית. אבל השגחה פרטית לא מלאה, למה? בוא נניח, נגיד שאלוהים אוהב אותך. ואתה רוצה לדעת מתכון איך להכין שניצל. פתוח, מתכון איך להכין שניצל. אבל אם אלוהים כל כך אוהב אותך, רוצה לעזור לך, למה הוא צריך להביא לך מתכון איך מכינים? לא יכול להביא לך מוכן? מה זה השגחה פרטית? אלוהים כאילו דואג לי, עוזר לי, שומר עליי. אבל אם הוא שומר עליך, למה הוא צריך לעשות השגחה? השגחה פרטית שיביא לך ישר את מה שאתה רוצה. אז סייבנתי, יש פה המון המון, ונניח שיש לך פרטית. לא, סייבנתי, יש פה עוד קשר. אז אתה אומר כאילו שפעם ימצאו את זה, רק כאילו יש תופעות שאנחנו לא יודעים להסביר אותן כרגע, מה שאתה אומר לי. כי אני יודע ש... אני לא אמרתי את זה. לא, אני יודע. לא, אנחנו, אתה לא יודע להסביר אותן כרגע. כן, אני מדבר כנגיד גם ברמה מלאטינג, יש כל מיני דברים שלא יודעים להסביר. אין, עד היום עוד לא מצאו דבר אחד, תופעה אל-טבעית כמו שאתה מדבר עליה, עוד לא מצאו. עוד לא מצאו, חיפשו, לא מצאו. יש דברים אחרים שלא יודעים להסביר אותם, אבל הדברים שאתה אומר ש... איך זה יכול להיות שלא נשרף ספר תהילים? אין אפילו מדען אחד בעולם ש... או לא ידוע על מדענים שיגידו שיש תופעה כזאת. אין תופעה כזאת. אצל אנשים דתיים יש תופעה כזאת שמנסים להוכיח משהו, ואז מוצאים הוכחות לכך שזה נכון. אני רוצה להוכיח שטלפון אייפון מגן משריפה. איך נעשה ניסוי? ניקח 1,000 בתים, נשים אייפון, נשרוף, בחלק מהם האייפון לא יישרף, נכון? נצלם בווידאו את הצלם, הנה הוכחה שהאייפון זה קדוש. בסדר, אני לא מבין, מה, זה דבר חידוש בשבילך, שיש הרבה תופעות שהמומחים לאותו תחום לא יודעים להסביר? כן, זה חידוש בשבילי. מומחים שלא יודעים להסביר הם לא מומחים, נכון? אבל בוא תקשיב משהו אחר. מה זה השגחה פרטית? מה זה השגחה פרטית? יש מישהו שעושה הכל?
אתה יודע משהו שעושה הכל, שהכל קורה אקראי, אולי הכל קורה אקראי וזה רק לפי... אפילו חוקי הטבע, אתה לא בטוח שהם מחויבים. לא. חומי זה, מה זה משנה אם יש השגחה פרטית או השגחה פרטית? בוא נניח שיש. בוא נניח שיש השגחה פרטית. מה זה נתן? בוא נניח יש השגחה פרטית, ומי שיש לו בבית ספר תהילים זה שומר עליו מפני גנבים. זה מגן עליך יותר מאשר לאחרים. נכון, בוא נניח. נניח שמי שמחזיק בבית ספר תהילים, הוא לא צריך לעשות ביטוח לבית נגד שריפות. נניח. בסדר, אז מה השאלה? ולא רק זה, שגם אם עכשיו תפרוץ מלחמה עם איראן, תהילים נגד תהילים. אתה רוצה, נגיד שזה עובד. הלאה, בסדר. ונגיד שיש הוכחה חותכת שכל פעם שבאים לראות עם פגזים על בית שיש בתוכו ספר תהילים, איך שהפגז מתקרב לבית, הוא ממריא וחוזר חזרה על הוא שירה אותו. נניח, אז מה זה אומר? אז כולם ישמרו ספרי תהילים, נכון? כן. נניח, אז זה יותר טוב. תגיד כן, כי הם עכשיו ניצלו, וזה יותר טוב שהם ניצלו. כן? כן, למה זה יותר טוב? כי הם חיים יותר. וזה יותר טוב לחיות יותר? כן. כן, זה רק יותר טוב לחיות יותר. רק יותר טוב לחיות יותר. רק יותר טוב לחיות יותר. רק, אין שום חיסרון בלחיות יותר. טוב, יש חיסרון. יפה, ולכן, ולכן, מי שמחזיק ספר תהילים בבית זה יגרום לו נזק. איזה נזק זה יגרום לו? שהוא ינצל משרפה, שהוא ינצל מטילים ויחיה יותר. הבנת? זה לא משנה, בכל מקרה יש חיסרון. גם אם תגיד שספר תהילים שומר עליך מכל מיני מחלות רעות, אז יש חיסרון בזה שאין לך את המחלות הרעות, כי גם במחלות רעות יש גם יתרון. כאילו בסוף מה זה משנה בכלל? נגיד שאתה, אלוהים אומר לך מה שאתה רוצה, אני אעשה. זה דבר לא משנה. נגיד של... נכון, זה בדיוק מה שאני אומר. זה בדיוק מה שאני מנסה לומר. נגיד שאלוהים אומר לך, תקשיב, מה שאתה רוצה אני עושה. אתה תהיה מאושר גם לו. אז מה זה משנה בכלל אם הוא עושה או לא עושה? אבל... יש פה בעיה אחרת שצריך לפתור אותה. אם אתה אומר ככה, אז קודם כל זה לא משנה. נכון. לא משנה, לא משנה. לא, לא נכון. יש רק דבר אחד שמשנה. איך יוצאים מהלופ הזה של תמיד יש חיסרון. זה משנה. מה בן אדם יכול לעשות כדי... לצאת מהמחשבה שאומרת לו שתמיד יש חיסרון. גם חיסרון. למה את זה אתה לא אומר, זה לא משנה? זה תגיד. לא, כי אם פתרנו את זה, כי אם פתרנו את זה, אז אין חיסרון. בין אם יש... לא משנה כי יש חיסרון, זה הטענה. הבנתי. כן, אמרתי, זה לא משנה. בוא נניח שיש לך פרטית, בוא נניח שהתורה נכונה, ואם תשמור את התורה תיכנס לגן עדן, ואם לא תיכנס לגן עדן. אבל יש יתרונות בגן עדן, יש יתרונות בגן עדן. לא, אבל אני אומר את הסיכויים שאתה... אבל בוא נניח שתהיה בגן עדן. הבנתי, אבל זה מגדיל את הסיכויים. זה לא מגדיל אותם, כבר דיברנו. למה? כי אתה מוצא כוח במציאות שבאופן יחסי, נכון, שזה לא... אבל גם הוא נמצא בחיסרון תמידי. אז איך הוא יעזור לך לפתור את החיסרון שלך אם הוא בבעיה? הוא עצמו נמצא בחיסרון, הוא עצמו משנה כל הזמן. לא, אבל זה נותן לי אינדיקציה שכנראה המפתח נמצא בכיוון הזה. באיזה כיוון? גם הוא נמצא בחיסרון, גם אלוהים נמצא בחיסרון, כי אם הוא לא בחיסרון, למה הוא צריך לתת לך תנאים? אם אלוהים לא חסר לו כלום, הוא שיגיד, אני מכניס את כולם לגן עדן לחשבוני. למה הוא צריך להגיד? לא. מי שעשה מצוות את גן עדן, מי שעשה לו גן עדן, מה, יש לך חיסרון? מה, אתה לא יכול לתת לכולם גן עדן? חוץ מזה, למה בכלל צריך להתעסק עם בני אדם? שיגיד לא חסר לי כלום, מבחינתי תחנקו, בלי גן עדן, בלי גיהנום, שרו בכף הכלא, מה אכפת לו, מה הוא מתעסק בכלל? לא משנה, מה שאני בא לומר, כל פעולה מעידה על שינוי, כל שינוי מעיד על חיסרון. אז גם אלוהים בחיסרון, אז מה יעזור לך שתתקרב אליו? מעניין. צריך למצוא פה פתרון אחר, גם אלוהים לא יכול לעזור לך. אם אלוהים לא יעזור לי, אז אני יכול לעזור לך. אני מסביר לך, להיצמד לאמת. ואין בלתו. עכשיו תגיד, אבל האמת זה אלוהים. תבדוק, השם אלוקים אמת. בסדר, אז תבדוק אם זה עצמו זה אמת או לא אמת. בסדר? טוב, זה מה...